זאת לא הפעם הראשונה שהמשטרה פושטת על בית בלקיה, אבל הפעם היה יעד יוצא דופן, שתי צעירות רק בנות 19, החשודות בלא פחות מהשתייכות לארגון דאעש. זה קרה בחודש שעבר בשעות הצהריים, כוחות גדולים של יחידת המסתערבים ממשמר הגבול פשטו על בתיהן של תסנין ורחמה אל אסד מלקיה. על פי כתב האישום שהוגש היום נגד הצעירות מהנגב, היו להן קשרים עם דאעש, והן תכננו לבצע פיגוע במהלך חגיגות ערב השנה החדשה. לא, אבל מה אני מסדג? מה בסדג? ולאש יעני? לא, אני מה שמע גול, ואין דאעש ואין אחנה. זה בס סתם גולת. طب وبيحكوا انهم كانوا بدها تطلع برا وتنظم ولا عمره صحيح بالخص عندنا البدو احنا بنطلع بناتنا برا كده بدون لحد يكون معها وعارفينها وين هي بالضبط ما بنطلع حين الا بنعرف انها وين بالضبط وين ما بنعوزها بنلقاها על פי כתב האישום יצאו השתיים קשר עם אדם המכונה שייך קאסם שפעל באפליקציית המסרים טלגרם בשם דאעש. שייך קאסם פנה אל תסנין וביקש ממנה לבצע פיגוע והיא הסכימה. על פי כתב האישום שתי הצעירות תסנין ורחמה הגיעו לכאן לאוניברסיטת בן גוריון. הן ערכו סיורים כאן בכניסות לאוניברסיטה, אבל כשהבחינו בסידורי ההבטחה הבינו שלא יצליחו להחדיר לכאן את מזוודת הנפץ ולבצע פיגוע. אני חושב, אין אנשים תושבים נאמנים למדינת ישראל כמו לבדואים. תגיד, אבל יש חקירות שבאק, עצרו אותם, לא סתם. עוצרים, אבל זה לא, מתי שהם עוצרים, כל אחד יכולים לעצור ויגידו, ואחר כך יוצאו הם חמים בפשע. אבל העובדות מציגות מציאות אחרת. בשנים האחרונות עצרו כוחות הביטחון כמה וכמה צעירים בדואים מחורה שהשתייכו רעיונית לארגון דאעש. אחד מהתושבים, דוקטור עותמן אבולקיאן, רופא מבית החולים ברזילאי, אף נהרג בקרבות בסוריה לאחר שברח מישראל והצטרף לארגון. סמיר אבו עבד, עורך דינה של רחמה אל אסד, מסר בתגובה כי ניצלו אותה גורמים עוינים, ולמעשה מדובר בצעירה נורמטיבית שאפילו התנדבה לשירות לאומי בעמותה דתית בבאר שבע.